בזמן במקום מה הם? גם צורה. תחשבי את, מה זה זמן המקום? זאת אומרת, זו צורה של זמן במקום. מקום, זמן, זמן, מקום. וזה אחד מהדברים שבתוכו. אבל מה זה זמן במקום? מה? תחשבי, בוא נבדוק. מה זה זמן במקום? מה זה מקום? בסדר, לא אכפת למה זה. זה איזשהו ספייס? כן, נכון, אבל ממה הוא עשוי? שבתוכו יש דברים, כן, אבל מה זה, מה זה, אבל מה זה מקום? מה הוא עשוי? הוא עצמו מה הוא? חום. שנייה. הוא סך כל הדברים שקיימים? האם המקום הוא סך כל הדברים שקיימים? לא. טוב, כי יש גם זמן. האם המקום הוא המציאות עצמה? לא, כי יש גם זמן. יש פה שילוב של שניהם. האם המקום הוא הדבר הגדול יותר שקיים? לא, כי יש גם זמן. האם הזמן הוא הכי גדול? לא, כי יש גם מקום. בסדר? זאת אומרת שגם הזמן הוא לא הכי גדול וגם המקום הוא לא הכי גדול. מקום לא יכול להתקיים ללא זמן. אז מה יותר גדול מהזמן והמקום? רגע, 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 רגע. אז מה יותר גדול מהמקום והזמן? שניהם ביחד. מה? שניהם ביחד. מה זה אומר שניהם ביחד? או אולי 10 נוספים אליהם, אתה לא יודע, אולי יש עוד 3 שאתה לא רואה. אבל אתה בטוח שיש משהו שגדול מהם. כי אם זמן ומקום קיימים בו זמן, כאילו קיימים בבת אחת, והמקום הוא לא הסך הכל, והזמן הוא לא הסך הכל, זאת אומרת, יש משהו שיותר גדול משניהם. שמה מקיף אותם, מה בתוכה, מה ממלא אותם, מה מעבר אותם, מה ההוויה שלהם? אין זמן ומקום. למה כלום? כי זה בוודאות לא יכול להיות מקום, וזה בוודאות לא יכול להיות זמן. מה הבנת תסביר? למה את מה שלא הבנת תסביר? תגידי, תסביר, יסביר אפילו לא נכון. זה אני חושב, קשה לי אפילו לתאב מה זה הזמן והמקום. זה נכון, אז את רוצה שאני אגיד לך מה זה לפני? יש לי תפוס את זה בכלל. בסדר, אז בואי תחשבי, כן, בואי עכשיו אנחנו חושבים. נו, אנחנו עושים תרגולות חשיבה. כן, דברי. נו? תדובב אותה בבקשה, תתחקר אותה. איפה אני? היינו בזמן במקום, זמן במקום הזה. במקום. במסוכריה. אני רוצה שכשהיא... אני אתה חיים! אני רוצה... סליחה. אני רוצה שכשהיא... אני רוצה שכשהיא אומרת למוכר, תביא לי סוכריה, שהיא תבין מה היא רוצה. שזה כלום בצורת משהו שאומר, תביא לי כלום בצורת משהו. אם תבין את זה, תחווין זה אחרת. אני לא מבין למה זה כלום. אני יודע לא מבין. אני מבין שזה מקום בזמן, כמו זה מקום בזמן. זה מקום בזמן, המחשבה שלי מקום בזמן. הכל מקום בזמן, סבבה. ומה זה מקום בזמן? אוקיי, מקום בזמן. זה? זה... מקום בזמן. נו, מדהים. אני יכול להגיד שזה גם צורות בראש שלי, שגם הם סוג של יש. אבל... שהם סוג של יש, ברור שהם סוג של יש. הם ישנם, יש מקום בזמן, ברור שזה צורות של יש. נכון. אבל מה יש לפניהם? מה יש לפניהם? זה אתה אומר לי מה שאופן. מה יש לפניהם בשרשרת המזון? מה שמקיף את הכל. לא, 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 לא רוצה לדעת מה מקיף אותם. מה הם? מה הם? כאילו אם נחקור עוד יותר פנימה, מה יש מאחורי המקום? אולי עוד מקום ועוד זמן? יכול להיות, יש הבדל ביניהם. בוא נניח שאחרי המקום והזמן יש עוד מקום בזמן, נגיד. יש הבדל בין המקום והזמן העליון למקום התחתון? לא. יפה, אז מה שמח? אז בקיצור, זה לא אפשר להגיד שזה מאחוריהם. אז אולי אין מאחוריהם. אז מה יש מאחוריהם? אין. אולי אין מאחוריהם. או אולי אין שום דבר. זה אותו דבר. תסביר. אה, אוקיי. תסביר, תסביר. נו, הבנת? ראיתי שאתה מגיע לאותה נקודה. תסביר. אין שום דבר. רגע, אבל מה, אני התכוונתי שאין שום דבר, זה לא אומר שיש אין שום דבר, התכוונתי שאין שום דבר. זה אותו דבר. מה זה? אני לא שמעתי לעצמי רגע. אם יש זמן במקום, אז מה לפניהם, או מה מקיף אותם? מה הם? לא, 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 עזוב, לא אכפת לי לפניהם, לא אכפת לי מקיף אותם. שהוא לא יודע מה מקיף אותם. אוקיי, מה זה? בקבוק, אתה מבין שהבקבוק הוא מקום? זה
בקבוק. אתה מבין שהבקבוק הזה הוא גם פלסטיק? אתה יכול להגיד, הבקבוק עשוי מפלסטיק. נכון. והפלסטיק עשוי מאטומים, והאטומים עשויים מזה, וזה עשוי מזה, וזה עשוי מזמן ומקום, והם עשויים מ... יותר קל. כלום בסוף. זה יותר קל. נו, אז הנה, זה הבנת? נו, אז זה... זאת אומרת שזה עשוי מכלום? זה עשוי מכלום, אבל... לא, לא, כלום, כלום. כלום, כלום. כן, כן, אבל לא מבין למה אני חווה אותו כיש. זה שאלה אחרת. אני אמרתי לך, הסברתי לך למה אתה חווה אותו כיש. כאילו, זה אסופה של כלומים. השאלה היא, זה לא, השאלה היא, זה לא למה אתה חווה אותו כיש, זה למה אתה חווה את עצמך כמשהו. גם אותו דבר, זה השאלה היא על אותו, על כל הצופה. נכון, נכון. מה הבנת, תסביר לי. הבנתי ש... אם נגיד לוקחים את הזמן ואת המקום ושואלים מה יש מחוץ לזה... מה יש מחוץ לזה? מה זה? מחוץ למקום אין שום דבר, כי המקום זה אינסופי. מחוץ למקום אין שום דבר, כי הוא, אין דבר כזה מחוץ למקום, כי המקום הוא אינסופי. בסדר? אבל מה זה המקום עצמו? מה הוא? זה כמו ממד כזה, אוקיי? מרחב, מקום הוא מרחב זמן, אבל ממה הוא עשוי? אבל זה לא כל כך משנה, תקשיבו, זה לא הפואנטה, זה לא אכפת אם תקבו לזה כלום או משהו אחר, הראינו שזה אחד. הראינו שבסוף אתה מבין שזה אחד, שאתה בעין רואה שהבקבוק ודבר אחר הם אחד. קודם כל דוגמה, נגיד שיש פה בקבוק או בקבוק, בסדר? שניהם עושים פלסטיק, נכון? נכון? נכון. יפה, אז אתה רואה שיש ביניהם סוג של אחדות. אחר כך נגיד אומרים לך, אתה יודע, גם זה עשוי מפלסטיק, גם זה, או, הנה זה אחד. אבל את אומרת, כן, אבל זה נמצא במקום הזה, וזה נמצא במקום השני. אבל המקום עצמו, הוא עצמו עשוי משום דבר. מאחוריו, מאחורי המקום יש כלום. אותו. תסבירי. תסביר אתה, נו, נו, תסביר אתה. אני אסביר במילים שלי. את בכל. את שואלת את השאלה, ממה מקום והזמן נשואים? מה התשובה? התשובה לא יודעת. אז... למה להסביר? מה? למה להסביר? אני אמור להסביר ממה המקום והזמן. כן. אז בוא נגיד, הוא מורכב ממקום? לא, נכון, כי הזמן. כי זה זמן, זמן לא יכול להיות מורכב ממקום. המקום יכול להיות מורכב המקום? לא. וגם הזמן לא יכול להיות מורכב מזמן. שוב, אנחנו עושים את הבעיה של זמן. למה? אבל אני רוצה להסביר. כי משהו אחר... אז המקום עצמו, נגיד שהמקום מורכב במקום אחר. אז האם יש הבדל ביניהם? לא. אז אין אותו אחד. אז אין שום משמעות לזה שהוא מורכב במקום, נכון? נכון. אז המקום עצמו הזה, תגיד לי שיש בתוכו אלף, בסדר? אלף, אחד בתוך השני, אבל עם אחד בסוף. אז המקום עצמו, מה הוא עצמו עשוי? מהמקום. תראה, יש לי שתי ישויות, יש לי מציאות, מציאות, יש בתוך המקום וזמן, אנחנו סגורים על זה. מה זה מקום ומה זה זמן? אתה מבין שיש משהו אחר שהוא מחוץ על המקום וזמן? אם יש לי מציאות אחת, יש מציאות אחת, נכון? בסוף, נגיד שיש 3,000 מציאויות, אבל בסוף זה אחד, כל 3,000 זה חבילה אחת, נכון? בוא נגיד שיש אינסוף יקומים מקבילים, אבל זה אינסוף יקומים מקבילים, אבל זה מציאות אחת. בסוף זה מציאות אחת. עכשיו, אם יש מציאות אחת שיש בתוכה מקום וזמן, ויכול להיות שביקום אחר יש שלושה מימדים, מקום וזמן ועוד משהו, זה לא משנה. אבל בסוף, בשלנו יש מקום וזמן. אז אני רוצה להבין מה יש לפני המקום והזמן. אולי לא היה לפני. משהו שהוא ההפך של המקום והזמן. חכה, חכה. שאני מתכוון לפני, נכון, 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 המושג לפני הוא לא מדויק. אני מתכוון, מה הם המקום והזמן? כאילו, איך אני אסתכל, תנסה לסתכל מחוץ עליהם. זה אין מקום לסתכל. זה כמו שהשולחן... אני אשאל אותך שאלה, המקום... תראה, מה הדבר הראשון שממנו עשוי הכל? האם זה המקום? לא יכול להיות. כי היה צריך זמן. נכון. והאם זה זמן? לא יכול להיות, כי היה צריך יש מקום. לא יכול להיות שהדבר הראשון שממנו עשוי הכל זה המקום. כי אז יש זמן. כאילו הראשון, הזמן והמקום הם באותה רמה, נכון? נכון?
זמן ומקום באותה רמה, זה לא של אחד לפני השני, כאילו אם אין מקום אין זמן, אם אין זמן אין מקום, נכון? יפה, זאת אומרת, שניהם נמצאים אחד עד השני. עכשיו, אם שניהם אחד עד השני, אז מה המכנה המשותף שלהם? כאילו, מה יותר גדול משניהם? מה המכנה המשותף שלהם? שאלה לבית. משהו שואל את השאלה. משהו שאין בו את הצורה שלהם, לא יודע, שאין בו את הצורה. אנחנו חווים את המקום ואת הזמן כשניים, למה הם לא אחד בעצם? זה מה שאני אומר לך, שאני אחד. זה מה שמסבירים לך. אם אין מקום בלי זמן, ואין זמן ולא מקום, זאת אומרת, זה שניים שהם חויבים כל הזמן. זה שניים שקיומה, לא, זה שניים שקיומו של אחד תלוי בקיומו של השני, אבל הקיום של שניהם, אבל שניהם יכולים או להיות קיימים או לא להיות קיימים, יכול להיות שגם שניהם לא יהיו קיימים בכלל. נכון. בפשיטות, האם זה שיש מקום, הוא חרף שיהיה מקום, או שיכול לא להיות מקום? יכול לא להיות מקום, למה? יכול לא להיות. הנה, מה הוכחה? עובדה שיש זמן, איפה שיש זמן אין מקום. כאילו, יש מציאות שיש בתוכה זמן ומקום. זאת אומרת שלא חייב להיות מקום. יכול להיות זמן, לא חייב להיות זמן, יכול להיות מקום. אז אם לא חייב להיות, אז מה מחייב אותו? כן. כל דבר בודקים, האם מוכרח שהוא יהיה קיים או לא? האם מוכרח שיהיה קיים מקום? האם מוכרח שיהיה קיים זמן? לא, למה שיהיה מוכרח? מוכרח שתהיה מציאות, בלי הגדרות. מציאות בלי הגדרות, זה כלום. נכון, מציאות בלי הגדרות, זה כלום. תראה, כאילו מציאות בלי הגדרות, אתה לא יכול להגיד לא קיים. בסדר, אז עדיין משהו. זה מוכרח. מה תגיד? תגיד שאין, אז עדיין יש לך את זה. כאילו, תגיד שאין שום דבר, שום נמחק הכל, את כל ההגדרות, את כל המושגים. עדיין כאילו סוג של מציאות. מה זה סוג של מציאות? זה מציאות. עכשיו, אני רוצה לראות. רגע, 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 זה אומר שזה הדבר הראשון, שזה החומר הראשון, שזה הבסיס. זה כאילו הדבר היחיד. אבל אנחנו עוד מעט נסיים לשיעור לפילוסופיה ונעבור לשיעור של הפילוסופיה יותר איזה. ארצית. למרות שבסוף צריך להבין את זה גם כן, כן? צריך להבין את זה, זה... זה היה תרגילי חימום להבין למה את רוצה לשתות מים. בסדר? אז רגע, בוא נמשיך איתך. לא, רק תגיד את ההבנה, שאתה מדבר שאני לא מצליח להבין, כאילו מה... תרגילי היגיון לפתח את המוח. אני מבין, הבנתי שבכלל, שאם אין לי זיכרון, אם לעולם אין זיכרון, אז הוא חווה כלום. מה? אם לאדם... אין זיכרון, הוא חווה כלום. הוא לא זז, הוא לא עושה כלום. אתה מעצבן. אם אני מעצבן, זה אומר שיש לך איזה משהו שיש לך. אבל אין לי בעיה עם זה, זה מה שאתה... לא, למה אתה צוחק? כן, יש בי משהו לא בסדר, לא אין לי בעיה איתו. אני יודע כבר, אני חושב... טוב, טוב, בוא נתקדם, תקשיב, אתה מטעה את עצמך. בוא נניח לדוגמה שנחבל לך את חוויית הזמן במקום. כן. עדיין יהיה זמן במקום. כאילו, אתה מטעה את עצמך, למה? כי אתה אומר... אתה אומר כזה דבר, שיכול להיות שתהיה קיים ולא יהיה זמן למקום, נכון? לא. אבל שאמרת. לא. מה אמרת? אמרתי שאם... הזמן אני... במקום קיימים בגלל שאני חושב שיש מקום, נו? אם אתה תנתק לאנשים, מה שעושה את, את, את חוויית הקיום, נו? זה הזיכרון. הקיום העצמי של עצמך כן, גם כן. כן, כן. אוקיי, אז... אם לא יהיה לי זיכרון, לא יהיה לי, לא יהיה לי חוויית קיום. אבל אתה לא תהיה, זה לא לא יהיה לי, לא יהיה אני. לא, כן, זה הכוונה שלא... לא, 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 זה לא יכול להיות שאני גם יהיה קיים וגם לא יהיה לי זמן מקום. אין לי, אין לך. לא, לא, לא יהיה אני. לא, לא יהיה אני. אוקיי. אז אני חושב על עצמי כאילו מה, אז... מה הולך פה? משהו פה לא מסתדר לי. משהו פה לא מסתדר לי. מה לא מסתדר לך? תבדוק מי אתה. שהקיום של הדברים הוא מחויב בזמן ומקום. מה לא מסתדר לך בזה? לא, מסתדר כאילו... לא חשבתי על זה אף פעם. אז הנה, עכשיו אתה חושב. נו, זה משפטים שמטורפשים. בסדר, אני לוקח עליה. לא, סתם שתדעת, לא חשבתי על זה אף פעם. אז מה אני לא חשבתי על זה? מה זה אומר בכלל? לא, כאילו, עכשיו תוך כדי שגם זה... טוב, בוא נמשיך איתך, נדבר. כן. אז... נגיד עשיתי תהליך חשיבה וחשבתי וחשבתי ובסוף אני מגיע למסקנה שתבוז אחד זה שני תבוזים אז בעצם
כל הכלים שהשתמשתי בהם עד שהגעת עד עכשיו, הם לא... השאלה ידועה, לא? כן? הם לא? הם לא נכונים ולא נכונים באותה מידה. נו, נגיד, אז? אז איך אני יודע שההשכלה שהגעתי אליה היא גם נכונה? אתה לא יודע. אני לא יודע, ואני גם יודע. לא, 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 אתה רק לא יודע. תקשיב, יש בתוכך שני כוחות. כוח אחד שכלי וכוח אחד לא שכלי. בסדר? אתה בשכל מגיע למסקנה שזה אחד, אבל מי אמר שהשכל צודק? אולי הוא לא צודק. אז בוא נבדוק בין שכל. בין שכל, אתה יכול להבדיל בין תפוז אחד לשניים? לא. לא, עשה אותו אדמה. מה אתה? אם כשאתה משתמש, אם אתה אומר עזוב, בוא נבדוק את זה בלי שכל, אין לך הבדל. בוא נבדוק עם שכל, אין הבדל. אז מה זה אומר? בלי שכל אני בכלל לא יכול לבדוק. לא, אין הבדל. נכון. נכון, נכון. אם השכל מוביל אותך למסקנה, וגם האין שכל מוביל אותך למסקנה, וכל השכלים מובילים אותך לאיך שרצון וזה בסוף תגיד אותה למסקנה, אז זה אומר שזה ככה. כי גם אם נגיד שכל מה שאמרנו לא נכון, אז זה אומר שהיה אין שכל נכון. אז גם זאת המסקנה. אבל לא יכול להיות מסקנה. אני אסביר לך. החוויה... כן, זה לא מסקנה. תקשיב, החוויה היא... כאשר זה משתלט עליך, שזה חזק ממך, כאילו שאין לך מחירה, שאתה לא יכול לבחור להגיד זה אחד וזה שתיים. אוקיי, זה כאילו מצב שאתה אומר, אני לא מסוגל לחשוב שזה שונה מזה. שאתה אומר, זה אחד. לא יכול להגיד לך מה. זה כמו שאומרים לך, מאיפה אתה רוצה שנחתוך את השולחן, מצד ימין ומצד שמאל, אתה אומר, מה זה משנה? זה לא משנה, אתה לא מסוגל, לא, תגיד לי ותנמק למה. אין לנמק למה, זה אותו דבר, זה אחד. עכשיו, כי השכל שלך מבין שיש אחד, אתה חווה שיש אחד, אתה חווה שאין הבדל, אז אתה לא יכול להגיד יש הבדל. זה כמו אני אגיד לך, כמה ידיים יש פה? יש פה יד אחת, מה זאת אומרת? לא, תגיד לי כמה, 3 או 8? אין, יש אחד. נכון, אתה לא מצליח להבדיל בין 3 ל-8. נכון? עכשיו. כי אתה מבין שזה אחד, אתה רואה אחד, מבין שזה אחד, אתה חווה אחד עכשיו. בסוף, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שאתה לא משתמש בשכל עד הסוף, אתה לא משתמש בשכל עד הסוף, ואז אתה חווה שזה אחד וזה שתיים. זה קיר וזה דלת, בסדר? זה כשאתה לא משתמש בשכל עד הסוף, כשאתה לא מפעיל את השכל עד הסוף. אבל יש עוד אפשרויות. אפשרות נוספת, שאתה משתמש בשכל עד הסוף, אז אתה אומר, רגע, אבל זה נמצא באותו מקום. אם אתה כל כולך חושב על זה, אז אתה חווה את זה. אפשרות נוספת, שאתה אומר, עזוב, לא רוצה להשתמש בשכל, בוא לא להשתמש בכלל. אז אתה גם לא מבדיל בין דלת לקיר. עכשיו, כשאתה משתמש בשכל עד הסוף, אז אתה, אין לך לאיפה לברוח, כי המקום היחיד שלמנו אתה יכול לברוח מהשכל זה לאין שכל, אבל בין שכל אתה מגיע לאותה חווה של השכל. אם השכל שלך כל כולו מרוכז, מה זה הדבר? מה היא מהות הדבר? אם השכל מרוכז במהות הדבר, אז הכל מתאחד אצלך, והמקום היחיד שלך לברוח מהשכל זה כאילו למה שיש מעליו, לאין שכל. אבל באין שכל זה גם כנראה לך אותו דבר. ואז אתה כל כולך בחוויה. אתה הבנת? תסביר, תסביר. זה תמיד הבנה חלקית, כי רק כשתהיה שם כל כולך, תבין את זה כל כולך. כן, אני מבין בעצם שאם משתמשים בשכל מגיעים להבנה שהשכל הוא לא נכון, הוא לא מביא אותנו למסקנה נכונה, אז אנחנו נשארים עם האפשרות שאין שכל, ואז אנחנו לא, בשכל עצמו אתה מגיע להבנה מסוימת. שזה אחד. לא, בשכל עצמו אתה מגיע, אתה כאילו בשכל מאמת שהאין שכל הוא הנכון. כן, בדיוק. אז לאיפה תברח מהשכל? רק לאין שכל אתה יכול לברוח. אתה לא יכול לברוח, או לטיפשות, לא שאתה בורח לטיפשות. ואז אתה פה אומר, כן, הנה אחד בין שתיים. או שאתה בורח, אבל השכל בפועל, השכל תמיד לוקח אותך עוד יותר קדימה. כאילו, בן אדם חכם לא יכול לעשות את עצמו טיפש. אין אפשרות. כאילו, בסיבה תוצאה, אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא ננסה לחשוב שזה לא קיים. אין אפשרות. אתה חייב להיחס במשהו אחר. אז המשהו האחר זה מה שיש מעל השכל, אבל מעל השכל אתה עוד יותר בחוויה שזה אחד. אבל בוא נשאל שאלה אחרת. כן, זה. למה אתה בכלל שואל את זה?
זה בעצם ייתן לך תשובה לשאלה למה אתה לא חווה את זה. רציתי לשאול למה אתה לא חווה את זה? כן. יפה, זו השאלה שכולם שואלים, אז אנחנו סיימנו איתך לשאלות פילוסופיות, עכשיו באנו לשאלה למה אתה לא חווה, ועכשיו השאלה, ועכשיו התשובה היא באה בצורת שאלה, למה אתה שואל את השאלות האלה? אם המניעים שלך לשאול את השאלות האלה היו מניעים תיאורים, היית חווה את זה. מה אתם בעצם בין פילוסופיה למה שאתה אומר? זה עוד מהגדרות, זאת אומרת, אתה מגדיר גדרות, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל. מה שהם פשוט לא הגיעו עד הסוף? אין הבדל, עזוב, מה זה משנה, יש הבדל, אין הבדל, מה אכפת לך? זה מה שאומר, אתה לא אמרת את זה. את מה? פתאום שאלות פילוסופיות. אני מתכוון להגיד, בעיניי, זה שאלות שחייבים לשאול אותן, זה לא פילוסופיה, זה שאלות הכי חשובות. אבל ביחס אליו, זה שאלות פילוסופיות. כי הוא לא מציק לו באמת מקום בזמן, מה אכפת לו מה זה מקום בזמן, מה אכפת לך, אתה אכפת לך איפה הוא מרוויחים עוד כסף, אכפת לך איזה מקום בזמן, אתה באמת מוטרד מזה, אתה כאילו אומר, אני לא יודע לאיפה ללכת, כי אני לא יודע אם שם זה אותו מקום. אני אגיד לך למה אני שואל, כי אני יודע שהחוויה שלי מחוברת ללוגיקה, אם אני רואה שזה יחסר. אתה אבל כל כולך נמצא בלהבין את זה, או שיש עוד דברים שמציקים לך? הם מציקים לי, אבל אני לא יודע, אני לא... זה מציקים לך, אז עזוב, זה מציקים לך. לא, הם לא... אני אשאל שאלה, תקשיב, תקשיב, להסתכל על הזמן ועל המקום, זה הסתכלות פנימית. כי להסתכל פנימה, מה היה לפניי. עכשיו, האם כל 100% מההסתכלות שלך היא פנימה? או שאתה גם מסתכל מה קורה איתך החוצה? אני מסתכל החוצה, אבל... כל התעסקות היא... לא כל, רוב, חלק. כשכולך תסתכל פנימה, תבין מה קורה פנימה. ואז אני... ואז תבין מה קורה פנימה. אתה לא כל כולך פנימה, אתה עדיין יש לך, אני בטוח שיש עוד דברים שמעניינים אותך חוץ מהנושא הזה. מהבוקר, הדבר היחיד שעשית זה לבדוק מה זה המקום והזמן? לא. זה לא הדבר הכי שמעניין אותך. אבל יכול להיות שאני מעניין שזה ועוד דברים. אבל הם הפוכים. אתה אומר, אני רוצה להסתכל פנימה, ותוך כדי זה אתה מסתכל החוצה. תקשיב אותו, אה? נכון, בואו ביחד. תראה, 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 תראה. החוויה, אתה רוצה לחוות את הפנימה. אתה אומר, אם המקום והזמן הם כלום, אני רוצה לחוות את זה. עכשיו, החוויה... היא בקצה של ההבנה. זאת אומרת, הסתכלות פנימית כל כך עד שזה מגיע, עד שזה מתחבר לחוויה, אוקיי? אבל אתה, מה שקורה אצלך בחוויה, אתה החוצה נמצא. כאילו, אם זה אתה, אז יש פנימה, מקום בזמן, ויש החוצה, כל מה שקורה בתוך המקום בזמן. עכשיו, אתה ביום-יום, אתה מתעסק במה שקורה בתוך המקום בזמן. אז אתה בהתכווננות שלך, נמצא החוצה. ואתה קצת גם מודד פנימה, זה כמו בוא נבדוק בעיקר זה מה לעשות ואחר כך נבדוק למה לעשות. אבל מה יותר אתה מודד, למה לעשות או מה לעשות או איך לעשות. תמיד, אתה עסוק בחיצוני, לכן אתה לא חווה את הפנימי. אני נגיד, עסוק בחיצוני, לכן אני לא חווה את הפנימי, אני לא רוצה לחוות את הפנימי מסיבות כאלה ואחרות, אז אני עסוק בחיצוני, לא מעניין אותי מה יש בפנימי. תבין? אבל אתה אומר, לא, אני רוצה לחוות את הפנימי. אז אני מסביר לך, אתה רוצה לחוות את הפנימי, אבל אתה לא חווה אותו, כי אתה עסוק בחיצוני. עכשיו, זה לא אומר, אל תהיה עסוק בחיצוני. זה אומר, תבין למה אתה לא חווה את הפנימי. תסביר. שאלתי למה אני לא חווה את זה, והתשובה היא כי אני לא... לגמרי מביט פנימה, ואני עסוק גם בחיצוני, גם בדברים שהם עסיקים אותי. בפועל. ולמה? עכשיו תקשיב, כדי לחוות את זה, כדי להבין את זה, מה היה לפני, אתה צריך להיות חכם. כדי לחוות את זה, אתה צריך להיות מאוד חכם, ולהבין את כל זה, ב-100% עד שתחווה את זה. עכשיו, ואתה מסתכל לחוצה, כי אתה לא מספיק חכם. כי אתה לא מספיק חכם, לכן אתה מסתכל החוצה. כי אם היית מספיק חכם, היית מסתכל יותר פנימה. עכשיו, אתה לא מספיק חכם. עכשיו, זה לא יעזור שתתחיל להגיד, טוב, מעכשיו אני מסתכל פנימה, זה לא יעזור.
אם תהיה יותר חכם, אז ממילא אתה תסתכל יותר פנימה. אבל זה לא יעזור להגיד, טוב, בוא נסתכל יותר פנימה. כאילו, אם תהיה יותר אמיתי, אז ממילא ההסתכלות שלך תהיה יותר פנימית. אבל אם באמת תהיה הסתכלות פנימית, זה לא טוב, בוא נעשה, טוב, מעכשיו אני לא אתעניין במה שקורה סביבי. זה לא עזור לך, כי זה עדיין מעניין אותך. אתה באמת צריך להסתכל פנימה, שזה באמת מעניין אותך. לא, תקשיב, אני, תבין מה אני אומר, אי אפשר לזייף את זה. תסביר. אי אפשר לזייף את זה, זה המשפט המסתכל. אז מה זה אומר? שמה כן לעשות? להיות אמיתי. בחיצוני, בחיצוני, בחיצוני תהיה אמיתי. אם אתה, נגיד אתה עובד במשהו, בא לך להגיד במה? אוקיי, תמציא מקצוע, תגיד שאתה אדריכל, תגיד שאתה אדריכל, אתה יודע למה תגיד שאתה אדריכל? כי ג'ורג' אמר שהוא אדריכל. ג'ורג' בסנפלד אמר לו, היה צריך מקצוע, אז הוא אמר שהוא ארט ונדלי, שהוא אדריכל. אז תגיד שאתה אדריכל, אוקיי? עכשיו נגיד שאתה נגר, בסדר? אם אתה רוצה להבין יותר טוב את הזמן ואת המקום, תפעיל את השכל יותר טוב בנגרות. 100% אני מתחייב לך. אם תשתמש בשכל בנגרות, אתה בסוף באמת תרצה להבין את הזמן ואת המקום, ובאמת תבין אותה ובאמת תחווה אותה. זה כאילו תהליך שכלי. קודם כל בוא ננסה להיות יותר חכם בנדרות. אבל לא ננסה להיות יותר חכם. אם אתה תנסה להיות יותר חכם, יקח לך עוד 1,000 שנה של להבין את הזמן ואת המקום. מי אתה? תנסה להיות הכי חכם בעולם. תציב מראש מטרה, אני רוצה להיות הכי חכם בעולם בנדרות. הכי חכם בעולם, זה האתגר. שכל מה שאפשר לדעת ואי אפשר לדעת על נדרות, אני רוצה לדעת הכל. אני רוצה להיות חכם יותר מהנדר הכי חכם בעולם. לא רק זה, גם אם אתה חכם יותר מכל הנדרים בעולם, זה לא מספיק טוב. אתה צריך להיות הנדר שבתיאוריה יכול להיות הכי חכם, אתה מבין? כאילו תהיה חכם יותר מהנדר שיכול להיות אפילו מבחינה תיאורטית. כאילו נגיד שכולם עברת את כולם, זאת אומרת, כולם אני יותר מהם, תבדוק מה האפשרות התיאורטית להיות הכי חכם ורוצות עוד יותר חכם. זה תקום בבוקר, תציב לך את זה כאתגר. עכשיו, איך תגדיר את האתגר הזה? דוגמה, אתה נגיד נגר, אז אתה עושה נגיד ארונות. אתה אומר, אני רוצה להציב לעצמי אתגר שאני עושה את הארונות הכי טובים בעולם עלי אדמות. לפי כמות המשאבים שלך, נגיד שזה לפי כמות המשאבים, אבל זה דרוש, כי אתה לא יכול עכשיו להגיד, אתה אומר, כדי לעשות הכי טוב, אני חייב לקנות עץ.